אובן על הדשא אין עבירה. באר שבע זוכה בכדור. הנה הוא אובן הרומני של הפועל באר שבע. לנאסר. נאסר עם התאי אחת משאיר את זה לבן ביטון. בן ביטון, דאבל פס נהדר עם אובן. הנה הכדור לתוך הרחבה! 1-0! הפועל באר שבע! שלומי ארבטמן! דאבל פס בין אובן לביטון. ביטון עם בישול רביעי כבר העונה, שם את הכדור על הראש של שלומי ארבטמן. הפועל באר שבע 1, מם סמך אשדוד 0. שלומי ארבטמן, אוגו, בוזגלו. באר שבע על שטח קטן מאוד וצפוף, מצליחה להניע את הכדור, ועכשיו אובן מקפיץ את זה לגורדנה. גורדנה בנגיעה, שלומי ארבטמן! 2-0, הפועל באר שבע. כמה עוצמה יש לקבוצה הזאת. הנעת כדור פשוט נפלאה. ושלומי ארבטמן חוגג את הרביעי שלו תוך שבוע. עושה כאן 2-0 ומגיע למאזן של 10 שערים. פלצ'וק עם הסירה לא מדויקת, הישר לבוזגלו. בוזגלו פותח מבהרים. גורדנה איתו. גם שלומי ארבטמן שם. הנה הכדור הזה לשלומי ארבטמן, עושה הטייה אחת, וואו! שלומי ארבטמן כמעט ועושה כאן 3. תומונד. תומונד הולך לצד השני, בן ביטון שם. דוידוב, דוידוב בועט! איזה שער של דוידוב! ובתזמון יותר מושלם מזה פשוט לא יכול להיות. 2:30 מפתיחתה של המחצית השנייה, אשדוד חוסרת לעניינים. הרחקה של בן ביטון, מגיעה לדוידוב, עוצר על החזה, מניף את רגל שמאל שלו. 2-1, המשחק הזה נפתח מחדש. מחפש בכדור ארוך שם את שלומי ארבטמן, הכדור מגיע לאושינאווה וזהו דובב גבי, נגיעה ראשונה שלו בכדור. אובן, עובר אחד. אובן יוצא הרבה מאוד פעמים עם הכדור קדימה, ועכשיו הדאבל פס, אובן בתוך הרחבה, הצלה אחת ענקית של אופיר מרציאנו, ושלומי ארבטמן לא מצליח לדחוק את הריבאונד פנימה. בוזגלו חוטף לברטה, נכנס לתוך הרחבה, עדיין בוזגלו מחפש את השאר! מאור בוזגלו עובר שם על הקו, את שחקני אשדוד כאילו הם לא קיימים, ומזווית קשה מחפש את השאר. בן צימו שלו הולך לבד, עכשיו הוא פותח את זה שמאלה לאינברום. אינברום מקפיץ את זה לקינדה, קינדה בתוך הרחבה, עדיין קינדה נופל. האם יש כאן פנדל? כן, פנדל לאשדוד בתוך הדקה ה-89. קינדה מצליח להשתלט, עובר את ג'ידה, אבל השוער הניגרי של הפועל באר שבע שולח ידיים, מפיל את קינדה. והאם הוא גם יראה כרטיס אדום? כן, כרטיס צהוב שני לאוסטין ג'ידה. באר שבע מאבדת את השוער שלה, ולבאר שבע אין יותר חילופים. גם בן ביטון רואה כרטיס אדום, גם את ג'ידה וגם ביטון מורחקים. בלו מול אובן, בלו רץ, בלו בועט, אובן אפילו לא מזנק. 2-2 במשחק הפשוט מטורף הזה. אשדוד חוזרת מן הקבר. באר שבע שכבר הובילה כאן 2-0 יוצאת מהאצטדיון, באשדוד רק עם נקודה אחת. ואולי עם הטקו הזה באר שבע אומרת שלום באופן סופי למאבק האליפות.